You'll join with Tammuz. לאחר שצמנו, בי"ז בתמוז, ואנחנו סועדים את נפשנו, צריכים לקבל כוחות מהמציאות שהעבודה שאליה אנחנו מצרכים. האדם צריך לבנות לעצמו חומות, שהחומות האלה מייצרים סדרים בחייו. החומות האלו של האדם, תודה רבה, החומות האלו של האדם שנפרצו, או שברגע שצרים על חומה ולא נותנים את הכוח של החומה לעמוד בצורה כנגד כל החיצונים, זה אומר שאין לאדם ביטחון. לאדם צריך להיות ביטחון עצמי שנובע מהקשר עם השם, בעצמיות הזאת שהיא הקשר עם השם. ביטחון עצמי רק בעצמו זה גאווה. ודאי שלא לזה מדובר על ביטחון עצמי. אבל אנחנו מבקשים שיהיה ביטחון, והביטחון נובע מכך שאדם יודע שיש חומות בצורות שמגנות עליו. החומה העיקרית שמגנה על האדם היא בינה יציבה. ברגע שיש לאדם בינה יציבה, דהיינו שהוא יודע שהוא הולך בדרכי התורה, ודרך התורה היא זו שמוליכה אותו, זה נותן לו הרבה מאוד שקט נפשי וביטחון גדול מאוד בדרכי השם. זו חומה שלא נותנת לדברים לא אמיתיים ולא נכונים לחדור. אפילו בעניינים מעשיים פשוטים כמו הלכה. ברגע שאדם יודע, יש הלכה, אני מחויב להלכה, ולא משנה מה אני חושב, לא משנה מה אחרים חושבים, יש הלכה, אני עומד בה. כמובן שזו ההגנה הבסיסית ביותר ליהודים, אבל יש הגנות גם יותר נעלות. יש הגנות שמגיעות עד צורת המחשבה, כמובן ההתנהגות החברתית, אבל גם צורת המחשבה והערעור של האדם, שגם שם הוא שם את החומות. כשאנחנו מדברים על חומה מיד, עולה לנו שיש לנו בפורים מעין שתי מצוות. מצווה של ערים פרוזות, ומצווה של ערים מוקפות חומה. המוקפות חומה שייכות לצמצום א', צמצום א' זה בצמצום ב', אבל שייכות לצמצום א', ושאינן מוקפות חומה שייכות לצמצום ב'. ומדוע החומה הזאת היא כל כך חשובה? כי החומה היא המסך שיש לאדם, שנותן לו את האפשרות שכשמגיע משהו יכול לדחות אותו, ויותר מזה גם להפוך אותו לאהבה. ולכן היא נקראת שושנה. שושנת יעקב צהלה ושמחה, זה אותה מלכות דקדושה, שמקבלת כוח של שמחה מיוחד כתוצאה מזה שהייתה חומה ששמרה עליה. החומה הייתה מרדכי היהודי. הוא היה התחלה של החומה, והתגברה, הלכה והתגברה עד כדי שאסתר, שהיא גימטריה שושנה, יכולה לקבל את ההטבה השלמה מאת המלך. כך אדם צריך לדעת שכל אחד מבני אדם צריך להגיע לאהבה השלמה, שהיא מתבטאת בבניית בית המקדש. בית המקדש הוא המקום שבו שוכנת השכינה, ובלי חומה הוא לא יכול להיות בנוי. כי אם הוא יבנה בלי חומה, הוא יארס. הרי הייתה חומה, ולמה היא נהרסה? כי החומה לא הייתה מספיק בצורה. לא יודע שבונים חומות, צריכים לבנות אותן בצורות חזקות, וכל הזמן מתחזקות. כך שהאדם, גם אחרי שבנה חומה, עדיין הוא נהיה אדם יהודי, נמצא בקהילה, אדם נשוי, יש לו ילדים, יש לו סדר לימוד יומי, וכן הלאה. אם הוא לא מחזק את המסגרות שלו, כל מה שהוא יעשה ילך לריק. אין אפשרות לעמוד במשהו בלי מסגרת מאוד מאוד ברורה שאדם עומד בה. הן של מחשבות, הן של הרהורים, הן של מעשים. ולכן כל אחד יראה בעצמו דווקא ביום הזה לאחר שצם, שתתפעם נפשו דווקא מהרעיון שאני צריך חומה. אני צריך חומת. אם אין לי חומת, אין לי תחום, אין לי את הכוח של התקווה העתידית שנותנת לי את האפשרות לצאת לגאולה. לחיים.